לאזרחי כדור הארץ. חובתכם העיקרית היא להגן לעד על עצמאותה של האנושות. עשיית זאת היא היסוד לקיומכם ולעתידכם. עליכם להוקיר את היסוד הזה, כי יהיו כוחות רשע, הן אנושיים והן חוצניים, שינסו לשלול מכם את זכות הלידה שלכם. אם ביום מן הימים תיאלצו להגן על עצמאותכם, אל לכם להרהר בתנאים ובאפשרויות של המצב שבו אתם נמצאים, כדי להשלים את משימתכם. תנאים אלה עשויים להיראות בלתי אפשריים. היריבים הזוממים נגד עצמאותכם עשויים להיות נציגים של ניצחון חסר תקדים בעולם. בכוח או בערמה, ייתכן שכל המבצרים וכל מחסני הנשק בארצכם ייכבשו, כל צבאותיכם יופצו, וכל פינות העולם ייתכן שיחבשו פיזית. חמור ומצער יותר מכל אלה, ייתכן כי אלה המחזיקים בכוח ומפעילים אותו בכל מדינה ובכל דת, נפלו לטעות חמורה, שגיאה ואף בגידה. מחזיקי הכוח האלה אף עשויים לאחד את האינטרסים שלהם עם השאיפות הפוליטיות של הפולשים. ייתכן כי העולם עצמו נפל למחסור והפך מוטש ושומם. אתם, ביני ובינות האנושות, גם בתנאים ומצבים כאלה, עליכם לפדות את עצמאותכם. הכוח שתזדקו לו קיים בדם האציל הזורם בעורקכם.